קול שמח, כתבה ריקי זקן. יש לי קול בראש שאומר כל הזמן שאני שמח. יש לי קול בראש בכל הזמן ובכל מקום. יש לי בראש קול ורק אני שומע אותו. הוא רק שלי, מין קול פנימי שכל הזמן מזכיר שאני שמח. יש לי קול בלב בכל זמן ובכל מקום. יש לי קול בלב אומר שאני אוהב. ורק אני שומע אותו, הוא רק שלי. עם קול פנימי שכל הזמן מזכיר שאני שמח. לבד יכול אתה בעצמך להקשיב מה מספר הקול הפנימי שלך. להקשיב ללבך האומר לך שאתה שמח.